עד הירח עוברות 29 יממות. בלוח השנה שלכם תגלו שעוברים 29 ימים בין מולדי הירח. הסטייה בת היומיים חוזרת ונשנית מדי חודש בחודשו, ונוצר מחזור של 13 חודשים וחצי, התואם את מחזורי הגאות והשפל. המכניקה של הכוכבים יוצרת התאמה מושלמת. מדוע הפלנטות נקראות כוכבי לכת? ביוונית המילה פלנטס פירושה נווד או הלך, ואכן כוכבי הלכת משנים את מקומם משבוע לשבוע. במבט מהחלל כוכבי הלכת צמודים למסלוליהם, ואף על פי שהם נראים קרובים זה לזה, הם רחוקים זה מזה, אך עדיין על אותו המישור של כדור הארץ. בחודש אוקטובר יעבור הירח המלא קרוב לשבתאי. יום אחד אחר כך הוא כבר רחוק ממנו, מרחק של שתי ידיים שמאלה. מתי ייפגשו נוגה והירח המלא? לעולם לא. נראה לכם מדוע נוגה, שהוא כוכב לכת פנימי, לעולם לא יוכל להתלכד עם הירח המלא. ומדוע ההתלכדויות כאלה יכולות לקרות רק עם כוכבי הלכת החיצוניים? מאדים, צדק ושבתאי. מירח חדש לירח מלא, הירח הולך ומתבהר. אורו מגיע מהשמש. חצי ירח מואר תמיד באור השמש, כמו חצי כדור הארץ. אור הירח הוא אור השמש שהירח מחזר אלינו. הדברים אמורים גם בכוכבי הלכת, אך לא כן כוכבים. הכוכבים זורחים בעצמם, כמו השמש שלנו. כשמביטים בקבוצת הכוכבים הגדולה אוריון, רואים כתריסר כוכבים בשמי הבוקר, המאחרים לקום שבכם יוכלו לראות כאן, על המרקע שלכם, בתוכנית הבאה.